אבא שלי הכיר את אמא שלי שהייתה בת 14, ובגיל 20 אמא שלי התחתנה איתו, ילדה את אחי. אבא שלי היה עובד מאוטו, פרנס מאוטו, ואת אמא שלי, הם היו חיים ממש כמו סיפור אושר ואושר. פתאום אבא שלי נפל לסם. ואז אמא שלי התחילה לפרנס את הבית והיא הייתה מאוד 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 תמימה. היא לא ידעה מה זה סמים, היא לא ידעה בכלל שאבא שלי משתמש. פתאום היא נקלטה שוב להיריון. היא אמרה, אין מצב שאני אביא נשמה לכזאת הישרדות. והחליטה לעשות הפלה. אז אני הייתי בחדר כבר מוכנה, ופתאום קמתי ואמרתי לרופא, תשמע דוקטור, אני מתחרטת. אז הוא אמר לי, מה את מתחרטת? אמרתי לו, אני לא רוצה לעשות הפלה, אני רוצה את הרעיון הזה, בכל מחיר בעולם. ברגע שקיבלתי את ההחלטה להמשיך את ההרעיון, אני התאהבתי בבטן. אני התאהבתי בה בטירוף אבל, והיא עוד לא יצאה בכלל. חיים התגלגלו להם ואבא שלי נעצר. אני הייתי בת 8. אני זוכרת שהייתי צריכה לתפוס את אבא שלי, את האצבעות שלו, ממש לא עזבתי, ואת האף, ונשק אותו, וזה היה כאילו להילחם בסורגים. הדבר שהיה חסר לי בעצם לראות את אבא חוזר מהעבודה, להרגיש דמות גברית. שדמות גברית מסמלת הרבה ביטחון, אולי גב מסוים. אני מגיעה לנווה מיכאל בכיתה ג', זה יוצא בת 9. בהתחלה היה מאוד קשה לקבל את זה בבית, אמא שלי הרגישה כישלון באיזשהו אופן, אבל היא בכל זאת, היא ואני הבנו שנווה מיכאל יכולים להציע לי הרבה יותר כלים לקדם את הכישרונות שלי, את היכולות שלי. בכיתה זין הרגשתי הרבה יותר פיקחית והחלטתי שהמצב עם אבא שלי הולך כאילו לידיים שלי. כאן פעם אחת באתי עם המדריכה שלי דקלה כדי למצוא את אבא שלי. כמובן שהוא היה פה. אני הלכתי לחפש את אבא שלי רחפה בחוף, כמעט דרכתי על מזרק. רציתי להגיד לו שאני רוצה שהוא ילך לגמילה, שהמצב הזה לא יכול להמשיך, והחלטתי שאני אלחם בה, החלטתי שאני אלחם בסמים. נתנו לי את כל הכלים עם המון המון הכוונה והרבה יד על הדופק. הייתי אמנם פיזית לבד, אבל הרגשתי שיש איתי עוד אנשים. נתנו לי גב. ואז הוא הלך לגמילה, פעם ראשונה. אחרי שבועיים הוא ברח. רצו לעצור את אבא שלי. הלכתי לבית משפט בכיתה י' ואמרתי שאני לא רוצה שהוא ישתחרר, אני רוצה שהוא ילך לקהילה טיפולית. ואחרי שנה הוא סיים את התהליך שלו והוא התנקה, ואז הוא הפך להיות מדריך שם, והוא ראה סגסוג מדהים. כמה פרקים בחיים שלי התחילו פה. פה חשבו עליי בכלל בפעם הראשונה. פה תמיד הייתי פוגשת את אבא שלי, ופה אבא שלי נהרג. פה. אני לא הייתי פה מאז שזה קרה, אבל זה פשוט היה מחובר. זה פשוט התנתק. כל הקטע הזה פשוט נפל, ואבא שלי היה פה. אבא שלי נהרג בסי. אחרי שהוא היה 5 שנים נקי. אבא, גם אם אתה לא גדל איתו יום-יום, אתה נתפס לך תמונה שהוא הכי חזק בעולם. ואני זוכרת שישבנו מחוץ לבית, איפה שהוא גר, והוא פשוט בכה. הוא אמר, הלוואי ולא הייתי פנימיה.
ואני לא אשכח כמה הוא בכה, כי הוא פשוט בכה. והכיף שבדבר, שיכלתי לנחם אותו, שטוב לי. כאילו לא הרגשתי, אבא, אני צריכה שתוציא אותי. אנחנו עשינו את זה. זה חוגים, כל הצפרדע הפעימים. מתרגשת. תראה, נווה מיכאל מאוד חיזק אותי. הרגשתי הכי שייכת שיש בעולם. הרגשתי נערצת והרגשתי תחושות שלא הרגשתי בחיים. תנו לי להרגיש שהכל קטן עליי. קטן עליי, אז מה, אז אבא של נרקומן, ו... אני, יש לי עוד אחד בדרך. אז זה לא תעשה, זה יהיה משפחה ברוכת ילדים לאט לאט. זה ממש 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 לא היה ככה. זה יפה יפה, זה היה בכלל בניין ורוד. כיף לי לחזור, כיף לי לראות שיש התקדמות. הייתי כאן בתור חניכה ועכשיו אני מדריכה. סגרתי מעגל.